שלום לכולם, שמי נטלי מהרבן, אני יועצת בתחום התוכנה, אסטרטגיה והבדיקות, עם ניסיון של למעלה מעשור בתחום התוכנה. אני מטמיעה ומדריכה חברות לשימוש באקסריי, ג'ירה וכלים נוספים לניהול בדיקות. בדקות הקרובות אני הולכת לתת מבוא קצר לאקסריי וניהול בדיקות מודרני שמתחבר לג'ירה. אקסריי הוא תוסף בתוך הג'ירה והוא אחד הכלים המובילים היום לניהול בדיקות. והוא מאפשר לכם ליצור תסריטי בדיקה, הרצת בדיקות, ניהול גרסאות ועוד. אחד היתרונות המרכזיים באקסריי הוא שאין צורך להוציא את צוות הבדיקות לכלי חיצוני או ליצור דוחות אופליין מיותרים. הכל נמצא בג'ירה. הצוות מתממשק בצורה מלאה למשימות והדוחות של כלל הגרסאות ומנהלי הפרויקטים. התוסף מאפשר פיצ'רים חדשים לצד פיצ'רים שאנשי בדיקות רגילים אליהם, כמו עץ בדיקות, עתקה של טסטים נפוצים, שינוי תוך כדי הרצה, פתיחה של באגים, וכמובן דוחות שמתעדכנים אונליין. כשמתקינים את אקסריי, מותקנים בנוסף 5 אישיו טייפ לתוך הג'ירה שלכם, בשרת הפרטי או בענן, תלוי בקונפיגורציה ואיך שאתם עובדים. האישיו טייפ האלה נועדו ליצור בעצם את ה-test cases, את ה-plan execution, את ה-test execution וכדומה. כלי ניהול בדיקות כמו אקסריי מאפשר אינטגרציה אדוקה באנשי ה-QA לבין הפיתוח. כנ"ל לגבי אנשי המוצר או Agile Management וכו'. אחד הפיצ'רים הכי חשובים באקסריי הוא היכולת לחבר בין ה-Test Coverage לבין הדרישות, להתבסס על תוצאות ריצת הבדיקות. כעת אתן קצת רקע כיצד מקנפגים את האקסריי עם הג'ירה שלכם. ישנן שני קונפיגורציות בסיסיות, ובגדול הן תלויות כיצד האקסריי עובד ואיך הוא מחובר לג'ירה. הדרך הראשונה היא לקנפג את הפרויקט שלכם לבדיקות ולהרצת בדיקות וכל שאר התוצרים של האקסריי. Test Execution, Test Run, Test Plan וכדומה. האקסריי מתקין את ה-Issue Type, ועדיין יש צורך לקנפג אותם בכל פרויקט, כמו כל Issue Type שנמצא בג'ירה בעצם. וזו הדרך הראשונה. הדרך השנייה היא לקנפג פרויקט עבור הצגת כיסוי הדרישות, שזה בעצם ה-Test Coverage שדיברנו בהתחלה. האקסריי יכול לספק שקיפות מלאה על סטטוס הבדיקות בהתאם ל-User Story, ולהציג בעצם את הדוחות המלאים של הבדיקות במקביל ל-User Story. וזה בעצם אחד מהפיצ'רים הכי חשובים באקסריי, וזה למה הכי מומלץ שיהיה תוסף שהוא נמצא בתוך הג'ירה, ולא משהו מחוץ שרק מקונפג. ושם כבר נמצאים כל האפיקס, ה-requirements, הבאג, ואז אנחנו באמת מקבלים תמונה מלאה. הואיל והטסט קייס כבר בג'ירה, אנחנו יכולים גם לתת דוחות כיסוי מיידיים. לא צריך לצאת החוצה וליצור אותם, לא צריך לבזבז זמן על יצירת הדוחות, ואפשר לראות מצב בדיקות מלא על הפרויקט, וזה בעצם הכוח המרכזי. אין צורך יותר לאסוף מידע, לחכות לפגישות, הכל נמצא ב-User Story שמתחבר ונותן בעצם תמונה מלאה. זוהי הקדמה מאוד מאוד קצרה על המוצר ועל כמה מהיתרונות שלו, אני מאוד מקווה שמצאתם את זה מועיל, ונשמח ליצור אתכם קשר בעתיד.